החלב שמפתה את הקרב, כל החלב שעל הקרב וכל החלב שעל המעיים. לוקחים את זה שתי הקניות, החלב שעליהם והבא שנמצא על הכתלים, וגם קצת לוקחים יותר עצמי הכבד קצת, וכל זה מעלים למזבח, ואם זה כבש אז מביאים את זה גם את העליין, זה דבר מאוד שומנים, זה מעצמות עד השדרה, לוקחים את כל העלייה ומביאים לכהן, הכהן מוליך את האמורים למזבח, מולח אותם ומקטיר, והבעלים יוצא בששון ובשמחה מהזרה, מהמקדש, עם קורבן הפסח עליו, ובשעת... באיזה שעה זה מדורה? אנחנו חווים עכשיו, לא רחוק מעכשיו, וביום, והיו עושים בערב פסח רגיל, כמו השנה, יום שלישי, יום שני, אז תמיד נשחט בשבע ומחצה, וקרב בשמונה ומחצה. אז זה אומר שזה עוד לא... אנחנו עכשיו חווים בערך בשחיטת התמיד. תמיד של בין הארבעים, כן? כן. אתם ירצו להקדים אותו, אי אפשר להקדים, לא? אפשר להקדים. אפשר להקדים. אפשר להקדים. אפשר להקדים. בשידור השם, אני צריך לעשות ככה. עדיף ככה. האמת שאני לא יודע, לא יודע. אתה תמיד מוקדם? תמיד את התמיד של בין הארבעים, זה לשחוד את הפסח אחרם. בשעת שדת הפסח, בזריקת הדם והקטרת האיברים, בשונה מכל קורבן שהלוויים משוררים את השירה בשעת, ניסוך היין, בקורבן פסח אין ניסוך היין, ועשיית הקורבן, כמו שכתוב בגמרא, אפשר ישראל שוחטים את פסחיהם ונוטלים את לולביהם ולא אומרים הלל. אין אפשרות בכלל לשחוט את הפסח בלי לומר הלל, באותו זמן הלוויים משוררים את ההלל, אומרים את ההלל שלם, מחללים בחלילים, תוקעים בחצוצרות, ועושים את שירת החג. שמחת החג מתחילה מבעוד יום, מתחילה ממוקדם. וכת ראשונה, באותו דבר היו יוצאים כת ראשונה, נכנסה כת שנייה, יצאה שנייה ונכנסה שלישית, וככה כל עם ישראל זוכים להיות שותפים בקורבן, קורבן התמיד. אפשר לומר מה היו אומרים בזמן הקורבן? אפשר לומר מה היו אומרים? כלומר, את ההלל שהיו אומרים. היו... זה חלק הרצאת על החוק. אני כבר... סבכתי פעם. אני משער שהיו אומרים על זה. על כל כך? אני לא יודע, כל יודע מה היה זה, יכול להיות שתי אפשרות. הם היו חוזרים כמה פעמים. שיש שתי אפשרות. או שהלווים היו מברכים כמו תמיד לפני שירה, שקדישנו במצוותיו וציוונו על שירה במקדש, ואיזשהו נוסח כזה. או שהשאלה אם כל אחד היה אומר, באופן פשוט רק הלווים היו מברכים. ישראל אומרים, ישראל אומרים. אני לא יודע אם ישראל בכלל מותר להם לומר הלל. ישראל עסוקים. ישראל ששורר.